learningphrases.com. Abonner venligst på min YouTube-kanal. At koge ris. Levashel orez. Levashel orez. Levashel orez. At se en film. Litzpot beseret. Litzpot beseret. Litzpot beseret. At træne en ansat. Lehakshir oved. Lehakshir oved. Lehakshir oved. At udfylde en formular. Lemale tofes. Lemale tofes. Lemale tofes. At krydse vejen. Lachzot et hakvish. Lachzot et hakvish. לחצות את הכביש. את פאו מתהור. לצבוע את השיער שלי. לצבוע את השיער שלי. לצבוע את השיער שלי. את תלגיבי נון. לסלוח למישהו. לסלוח למישהו. לסלוח למישהו. את בעיה אין ריזיקו. לקחת סיכון. לקחת סיכון. לקחת סיכון. At undgå problemer. Lehimana mibayot. Lehimana mibayot. Lehimana mibayot. At opnå et mål. להשיג מטרה. להשיג מטרה. להשיג מטרה. את לוקטה דורלית. להריח רע. להריח רע.
להריח רע. At have hovedpine. לסבול מכאב ראש. לסבול מכאב ראש. לסבול מכאב ראש. At tørre vasketøjet. לייבש את הכביסה. לייבש את הכביסה. לייבש את הכביסה. At tilbyde en kop kaffe. להציע כוס קפה. להציע כוס קפה. להציע כוס קפה. At gentage sætningen. לחזור על המשפט. לחזור על המשפט. לחזור על המשפט. At take a taxi. לתפוס מונית. לתפוס מונית. לתפוס מונית. At røre hendes hud. לגעת באור שלה. לגעת באור שלה. לגעת באור שלה. At styre et team. לנהל צוות. לנהל צוות. לנהל צוות. At udforske verden. לחקור את העולם. לחקור את העולם. לחקור את העולם. At indrømme en fejltagelse. להודות בטעות. להודות בטעות. להודות בטעות. At lyve. לשקר. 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 At pacificere en region. להשכין שלום באזור. להשכין שלום באזור.
להשכין שלום באזור. At yde et lån. לתת הלוואה. לתת הלוואה. לתת הלוואה. At forudse vejret. לחזות את מזג האוויר. לחזות את מזג האוויר. לחזות את מזג האוויר. At danse med nogen. לרקוד עם מישהו. לרקוד עם מישהו. לרקוד עם מישהו. At støtte forældre. לתמוך בהורים. לתמוך בהורים. לתמוך בהורים. At koge et æg. לבשל ביצים. לבשל ביצים. לבשל ביצים. At finde et svar på spørgsmålet. למצוא תשובה לשאלה. למצוא תשובה לשאלה. למצוא תשובה לשאלה. At deltage i møde. להשתתף בפגישה. להשתתף בפגישה. להשתתף בפגישה. At tage klaver lektioner. לקחת שיעורי פסנתר. לקחת שיעורי פסנתר. לקחת שיעורי פסנתר. At afstå fra vold. להתנגד לאלימות. להתנגד לאלימות. להתנגד לאלימות. At gennemføre en undersøgelse. לערוך סקר. לערוך סקר. לערוך סקר. At regere et land. לנהל מדינה. לנהל מדינה.
לנהל מדינה. At beslutte sig for at lave noget. להחליט לעשות משהו. להחליט לעשות משהו. להחליט לעשות משהו. At stege et æg. לטגן ביצה. לטגן ביצה. לטגן ביצה. At ekskludere nogen fra en gruppe. להוציא מישהו מקבוצה. להוציא מישהו מקבוצה. להוציא מישהו מקבוצה. At invitere nogen til en fest. להזמין מישהו למסיבה. להזמין מישהו למסיבה. להזמין מישהו למסיבה. At blive advokat. להפוך להיות עורך דין. להפוך להיות עורך דין. להפוך להיות עורך דין. את פרוזה נון. לבגוד במישהו. לבגוד במישהו. לבגוד במישהו. At bede til Gud. להתפלל לאלוהים. להתפלל לאלוהים. להתפלל לאלוהים. את ידמיה נון. להשפיל מישהו. להשפיל מישהו. להשפיל מישהו. At leve up til et løfte. לקיים הבטחה. לקיים הבטחה. לקיים הבטחה. At gifte sig med en kvinde. להתחתן עם אישה. להתחתן עם אישה. להתחתן עם אישה. ס
Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Ech leoded mishehu leechol bari. Ech leoded mishehu leechol bari. Ech leoded mishehu leechol bari. At bruge en telefon. Lishtamesh betelefon. Lishtamesh betelefon. Lishtamesh betelefon. At følge dit hjerte. ללכת בעקבות הלב. ללכת בעקבות הלב. ללכת בעקבות הלב. At give et råd. Latet et sot. Latet et sot. Latet et sot. At printe en bog. Ladpis sefer. Ladpis sefer. Ladpis sefer. At anklage en præsident. Lehaflil nasi. Lehaflil nasi. Lehaflil nasi. At begære nogen. Lirtzot mishehu. Lirtzot mishehu. Lirtzot mishehu. At lide af depression. לסבול מדיכאון. לסבול מדיכאון. לסבול מדיכאון. את skabe problemer. לעשות צרות. לעשות צרות. לעשות צרות. את סנקה אין בוד. להטביע סירה. להטביע סירה. להטביע סירה. את תאה פה אבקט. לעלות במשקל. לעלות במשקל. לעלות במשקל.
at inspirere andre. לעורר השראה אצל אחרים. לעורר השראה אצל אחרים. לעורר השראה אצל אחרים. At afslutte en kontrakt. לסיים חוזה. לסיים חוזה. לסיים חוזה. At stole på en ven. לסמוך על חבר. לסמוך על חבר. לסמוך על חבר. At overføre en fil. להעביר קובץ. להעביר קובץ. להעביר קובץ. At afgive stemme. להצביע. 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 At finde planter. להשקות צמחים. להשקות צמחים. להשקות צמחים. At retfærdiggøre noget. להצדיק משהו. להצדיק משהו. להצדיק משהו. At kopiere en fil. להעתיק קובץ. להעתיק קובץ. להעתיק קובץ. At høre til en gruppe. להשתייך לקבוצה. להשתייך לקבוצה. להשתייך לקבוצה. At opdele en kage i stykker. לחלק עוגה לחתיכות. לחלק עוגה לחתיכות. לחלק עוגה לחתיכות. At synge en sang. לשיר שיר. לשיר שיר.
לשיר שיר. At kærtegne nogen. ללטף מישהו. ללטף מישהו. ללטף מישהו. At arbejde i en fabrik. לעבוד במפעל. לעבוד במפעל. לעבוד במפעל. את בורסת תנא. לצחצח שיניים. לצחצח שיניים. לצחצח שיניים. את יילפה נון. לעזור למישהו. לעזור למישהו. לעזור למישהו. את תרו בגוד. להאמין באלוהים. להאמין באלוהים. להאמין באלוהים. את stille et spørgsmål. לשאול שאלה. לשאול שאלה. לשאול שאלה. את קוסטה אין פורמו. לעלות הון תועפות. לעלות הון תועפות. לעלות הון תועפות. את פורוונטה דה ורסטה. לצפות לגרוע ביותר. לצפות לגרוע ביותר. לצפות לגרוע ביותר. את אודנה סייסל. לחנך את עצמך. לחנך את עצמך. לחנך את עצמך. את שטיילה אין דיאמנט. לגנוב יהלום. לגנוב יהלום. לגנוב יהלום. את grundlægge en virksomhed. להקים חברה. להקים חברה. להקים חברה.
At vende hjem. לחזור הביתה. לחזור הביתה. לחזור הביתה. At kysse en frø. לנשק צפרדע. לנשק צפרדע. לנשק צפרדע. At bære briller. ללבוש משקפיים. ללבוש משקפיים. ללבוש משקפיים. At diskutere med læreren. להתווכח עם המורה. להתווכח עם המורה. להתווכח עם המורה. At reducere arbejdsløshed. להפחית את האבטלה. להפחית את האבטלה. להפחית את האבטלה. At møde en person. להיפגש באופן אישי. להיפגש באופן אישי. להיפגש באופן אישי. At erhverve viden. לרכוש ידע. לרכוש ידע. לרכוש ידע. At svare på et spørgsmål. לענות על שאלה. לענות על שאלה. לענות על שאלה. At stave et ord. לאיית מילה. לאיית מילה. לאיית מילה. At gøre noen en tjeneste. לעשות טובה למישהו. לעשות טובה למישהו. לעשות טובה למישהו. At modtage Nobelprisen. לקבל פרס נובל. לקבל פרס נובל. לקבל פרס נובל. At
At trække stikket. Lehotsiat hateka. Lehotsiat hateka. Lehotsiat hateka. At forestille sig en fredfyldt verden. Ledamien olam shalev. Ledamien olam shalev. Ledamien olam shalev. At redde et liv. Lehatzil chaim. Lehatzil chaim. Lehatzil chaim. At trygle om noget. להתחנן לרחמים. להתחנן לרחמים. להתחנן לרחמים. At slutte sig til et politisk parti. להצטרף למפלגה פוליטית. להצטרף למפלגה פוליטית. להצטרף למפלגה פוליטית. At nægte en forespørgsel. לדחות בקשה. לדחות בקשה. לדחות בקשה. At reparere en bil. לתקן מכונית. לתקן מכונית. לתקן מכונית. את קור ביל. לנהוג במכונית. לנהוג במכונית. לנהוג במכונית. את אי אין ביל. להחזיק מכונית. להחזיק מכונית. להחזיק מכונית. את פיילה אין טסט. להיכשל במבחן. להיכשל במבחן. להיכשל במבחן. At forblive stille. להיות בשקט. להיות בשקט. להיות בשקט.
at banke på døren. Linkosh badelet. Linkosh badelet. Linkosh badelet. At lytte omhyggeligt. Lehakshiv heitev. Lehakshiv heitev. Lehakshiv heitev. At forme en regering. Lehakim memshala. Lehakim memshala. Lehakim memshala. At opdage sandheden. Legalot et haemet. Legalot et haemet. Legalot et haemet. At skrige ind i mikrofonen. Litzroach letoch hamikrofon. לצרוח לתוך המיקרופון. לצרוח לתוך המיקרופון. At udtrykke en mening om noget. להביע דעה על משהו. להביע דעה על משהו. להביע דעה על משהו. At søge efter en fil. לחפש קובץ. לחפש קובץ. לחפש קובץ. את פודוי מל. לאכל אוכל. לאכל אוכל. לאכל אוכל. At byde nogen velkommen. לקבל מישהו בברכה. לקבל מישהו בברכה. לקבל מישהו בברכה. At flyve til månen. לעוף לירח. לעוף לירח. לעוף לירח. At undskylde til nogen for noget.
להתנצל בפני מישהו על משהו. להתנצל בפני מישהו על משהו. להתנצל בפני מישהו על משהו. At diskutere et emne. Ladun benosse. Ladun benosse. Ladun benosse. At donere blod. לתרום דם. לתרום דם. לתרום דם. את בריד לון. להפר חוק. להפר חוק. להפר חוק. Ikke at efterlade nogen. לא להשאיר אף אחד מאחור. לא להשאיר אף אחד מאחור. לא להשאיר אף אחד מאחור. At forveksle en med en anden. לבלבל בין מישהו למישהו אחר. לבלבל בין מישהו למישהו אחר. לבלבל בין מישהו למישהו אחר. את פולה אין פפיר פלואה. לקפל מטוס מנייר. לקפל מטוס מנייר. לקפל מטוס מנייר. את אופנה את וינדו. לפתוח את החלון. לפתוח את החלון. לפתוח את החלון. אקליפה פינגרניילה. לגזור את הציפורניים. לגזור את הציפורניים. לגזור את הציפורניים. At rengøre badeværelset. לנקות את חדר האמבטיה. לנקות את חדר האמבטיה. לנקות את חדר האמבטיה. At tale om noget.
לדבר על משהו. לדבר על משהו. לדבר על משהו. את קלטרה יצרי. לטפס על עץ. לטפס על עץ. לטפס על עץ. את קונפיסקיר נועד. להחרים משהו. להחרים משהו. להחרים משהו. את פעולה סייס גמפול. להרגיש בושה. להרגיש בושה. להרגיש בושה. את ואיני מנון. להסכים עם מישהו. להסכים עם מישהו. להסכים עם מישהו. איגי, את שקדה נון. לא לפגוע באף אחד. לא לפגוע באף אחד. לא לפגוע באף אחד. את בסקוטה את וידנה. להגן על עד. להגן על עד. להגן על עד. את תנה פור קומפיוטרן. להדליק את המחשב. להדליק את המחשב. להדליק את המחשב. את אנונסיה את נוט פרודוקט. להכריז על מוצר חדש. להכריז על מוצר חדש. להכריז על מוצר חדש. את גיב את דיר מד. להאכיל חיה. להאכיל חיה. להאכיל חיה. את אורליב. להישאר בחיים. להישאר בחיים. להישאר בחיים.
At nyde øjeblikket. Lehenot med harega. Lehenot med harega. Lehenot med harega. At dø af coronavirus. Lamut med virus ha corona. Lamut med virus ha corona. Lamut med virus ha corona. At være afhængig af noget. Liot talui bemashu. Liot talui bemashu. Liot talui bemashu. At bo i Berlin. Lagur be Berlin. Lagur be Berlin. Lagur be Berlin. At løbe en maraton. Larutz maraton. Larutz maraton. Larutz maraton. At nærme sig en hund. Litkarev lekelev. Litkarev lekelev. Litkarev lekelev. At malke en ko. Lachlov para. Lachlov para. Lachlov para. At hilse på en nabo. לברך לשלום שכן חדש. לברך לשלום שכן חדש. לברך לשלום שכן חדש. At beundre nogen. Lehaaritz mishehu. Lehaaritz mishehu. Lehaaritz mishehu. At forstå mentaliteten. להבין את המנטליות. להבין את המנטליות. להבין את המנטליות. At gå tur med hunden. Lehotzi et hakelev letiul. Lehotzi et hakelev letiul.
להוציא את הכלב לטיול. At slette en fil eller mappe. למחוק קובץ או תיקייה. למחוק קובץ או תיקייה. למחוק קובץ או תיקייה. את דופתי גוד. להריח טוב. להריח טוב. להריח טוב. את תהיה אין פאוזה. לצאת להפסקה. לצאת להפסקה. לצאת להפסקה. את בסטו אין אקסאמן. לעבור מבחן. לעבור מבחן. לעבור מבחן. את וינה איתוול. לזכות בבחירות. לזכות בבחירות. לזכות בבחירות. את תלפוי נועד סוכר. להוסיף מעט סוכר. להוסיף מעט סוכר. להוסיף מעט סוכר. את פורסטור את בילד. להגדיל תמונה. להגדיל תמונה. להגדיל תמונה. את אורהולה לון. לציית לחוק. לציית לחוק. לציית לחוק. את אורגניסיר את פרויקט. לארגן פרויקט. לארגן פרויקט. לארגן פרויקט. At acceptere en invitation. לאשר הזמנה. לאשר הזמנה. לאשר הזמנה. At dø ung. למות צעיר.
למות צעיר. למות צעיר. At være sent på den. לאחר. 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 את כדלה. לכרוע על הברכיים. לכרוע על הברכיים. לכרוע על הברכיים. את תלעד נון את גרע נועד. לאפשר למישהו לעשות משהו. לאפשר למישהו לעשות משהו. לאפשר למישהו לעשות משהו. At vide alting. Lo ladat klum. Lo ladat klum. Lo ladat klum. At udfordre nogen. לקרוא תיגר על מישהו. לקרוא תיגר על מישהו. לקרוא תיגר על מישהו. את ארסטיה אין קרימינל. לעצור עבריין. לעצור עבריין. לעצור עבריין. את פלוטה תל פריז. לעבור לפריז. לעבור לפריז. לעבור לפריז. את כמבה פורט פרטיהד. להילחם למען הצדק. להילחם למען הצדק. להילחם למען הצדק. At gøre nogen ked af det. Leharghiz mishehu. Leharghiz mishehu. Leharghiz mishehu. At gennemføre en opgave på 7 dage. להשלים משימה בשבעה ימים. להשלים משימה בשבעה ימים. להשלים משימה בשבעה ימים. At befri et gissel.
לשחרר בן ערובה. לשחרר בן ערובה. לשחרר בן ערובה. את גודקנה אין קנדידט. לאשר מועמד. לאשר מועמד. לאשר מועמד. את שווינגי נון תל אגר נועד. להכריח מישהו לעשות משהו. להכריח מישהו לעשות משהו. להכריח מישהו לעשות משהו. At studere hele natten lang. Lilmod kol halayla. Lilmod kol halayla. Lilmod kol halayla. At erklære krig. להכריז מלחמה. להכריז מלחמה. להכריז מלחמה. את רובה את נאון. לצעוק שם של מישהו. לצעוק שם של מישהו. לצעוק שם של מישהו. את אורסטה את דוקומנט. לתרגם מסמך. לתרגם מסמך. לתרגם מסמך. את לובה את ילפה. להבטיח לעזור. להבטיח לעזור. להבטיח לעזור. At konstruere en bro. Livnot gesher. Livnot gesher. Livnot gesher. At skynde sig. למהר. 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 את לדסאג נון תל לופטהאונן. ללוות מישהו לשדה התעופה. ללוות מישהו לשדה התעופה. ללוות מישהו לשדה התעופה.
At holde på en hemmelighed. Lishmor sod. Lishmor sod. Lishmor sod. At male et selvportræt. לצייר דיוקן עצמי. לצייר דיוקן עצמי. לצייר דיוקן עצמי. At bestille en pizza. להזמין פיצה. להזמין פיצה. להזמין פיצה. את פורני לופטן. לזהם את האוויר. לזהם את האוויר. לזהם את האוויר. את אוקראו את גביר. לגבות תשלום. לגבות תשלום. לגבות תשלום. את גיבה הון. ללחוץ ידיים. ללחוץ ידיים. ללחוץ ידיים. את דרגה תה. לשתות תה. לשתות תה. לשתות תה. At henvende sig til et publikum. Lifnot lekahal. Lifnot lekahal. Lifnot lekahal. At klæde sig som en prinsesse. Lehitlabesh kemo nesicha. להתלבש כמו נסיכה. להתלבש כמו נסיכה. את לזה יתברו. לקרוא מכתב. לקרוא מכתב. לקרוא מכתב. את טרן דאוליט. להתאמן מדי יום. להתאמן מדי יום. להתאמן מדי יום. את
at ringe efter en ambulance. להזמין אמבולנס. להזמין אמבולנס. להזמין אמבולנס. At blive forelsket. להתאהב. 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 At tegne et billede. לצייר תמונה. לצייר תמונה. לצייר תמונה. At undertrykke folket. לדכא את העם. לדכא את העם. לדכא את העם. At spise et æble. לאכול תפוח. לאכול תפוח. לאכול תפוח. את קרמה אינבן. לחבק חבר. לחבק חבר. לחבק חבר. At begynde at forstå. להתחיל להבין. להתחיל להבין. להתחיל להבין. At identificere den mistænkte. לזהות את החשוד. לזהות את החשוד. לזהות את החשוד. את קיבה אין בו. לקנות ספר. לקנות ספר. לקנות ספר. את סאונה נון. להתגעגע למישהו. להתגעגע למישהו. להתגעגע למישהו. אסת מוסיק פה פאוזה. לעצור את המוזיקה. לעצור את המוזיקה. לעצור את המוזיקה. At importere varer fra et andet land. לייבא סחורות ממדינה אחרת.
לייבא סחורות ממדינה אחרת. לייבא סחורות ממדינה אחרת. At opføre sig som en voksen. להתנהג כמו מבוגר. להתנהג כמו מבוגר. להתנהג כמו מבוגר. להגיר ורדן. לשלוט בעולם. לשלוט בעולם. לשלוט בעולם. At ændre verden. לשנות את העולם. לשנות את העולם. לשנות את העולם. At trække et tilbud tilbage. לבטל הצעה. לבטל הצעה. לבטל הצעה. At tænde et stearinlys. להדליק נר. להדליק נר. להדליק נר. At imitere nogen. לחקות מישהו. לחקות מישהו. לחקות מישהו. At indeholde gluten. להכיל גלוטן. להכיל גלוטן. להכיל גלוטן. At spå om fremtiden. לחזות את העתיד. לחזות את העתיד. לחזות את העתיד. At sadle en hest. לשים וקף על סוס. לשים וקף על סוס. לשים וקף על סוס. At se fremad. להסתכל קדימה. להסתכל קדימה. להסתכל קדימה. At stå ved en skillevej. להגיע לנקודת מפנה. להגיע לנקודת מפנה. להגיע לנקודת מפנה.
להגיע לנקודת מפנה. At gå ombord på en flyvemaskine. לעלות על מטוס. לעלות על מטוס. לעלות על מטוס. At tegne abonnement på en YouTube kanal. להירשם לערוץ יוטיוב. להירשם לערוץ יוטיוב. להירשם לערוץ יוטיוב. At dirigere et orkester. לנצח על תזמורת. לנצח על תזמורת. לנצח על תזמורת. At gætte en persons alder. לנחש את הגיל של מישהו. לנחש את הגיל של מישהו. לנחש את הגיל של מישהו. At låne penge ud. להלוות כסף. להלוות כסף. להלוות כסף. At opretholde ligevægt. לשמור על שיווי משקל. לשמור על שיווי משקל. לשמור על שיווי משקל. At tænke på noget. לחשוב על משהו. לחשוב על משהו. לחשוב על משהו. At løfte vægte. להרים משקולות. להרים משקולות. להרים משקולות. At gribe en chance. לנצל הזדמנות. לנצל הזדמנות. לנצל הזדמנות. At erklære sig skyldig. להודות באשמה. להודות באשמה. להודות באשמה. At forklare en vits.
להסביר בדיחה. להסביר בדיחה. להסביר בדיחה. את מודסטו פרסטלסה. לעמוד בפיתוי. לעמוד בפיתוי. לעמוד בפיתוי. את פלי איסון. להירדם. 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 את שפילה פנגה. לבזבז כסף. לבזבז כסף. לבזבז כסף. את פרפולג'ה, את מול. לרדוף אחר מטרה. לרדוף אחר מטרה. לרדוף אחר מטרה. את ødelægge noget. להרוס משהו. להרוס משהו. להרוס משהו. את סטופה מיד ריה. להפסיק לעשן. להפסיק לעשן. להפסיק לעשן. את הולה אי הונן. להחזיק ידיים. להחזיק ידיים. להחזיק ידיים. את דראוי פוהסטת דום. למהר לשפוט. למהר לשפוט. למהר לשפוט. את ולייה אין לוסנינג. לבחור אפשרות. לבחור אפשרות. לבחור אפשרות. את תשיינה פנגה. להרוויח כסף. להרוויח כסף. להרוויח כסף. את דאונלוד אין סאנג. להוריד שיר.
להוריד שיר. להוריד שיר. את סקנה תתפס. לסרוק את הדרכון שלך. לסרוק את הדרכון שלך. לסרוק את הדרכון שלך. את סמרבייטה מפוליטיד. לשתף פעולה עם המשטרה. לשתף פעולה עם המשטרה. לשתף פעולה עם המשטרה. את skabe opmærksomhed. למשוך תשומת לב. למשוך תשומת לב. למשוך תשומת לב. את לוסי פרובלמת. לפתור את הבעיה. לפתור את הבעיה. לפתור את הבעיה. אצלה של 10. לספור עד 10. לספור עד 10. לספור עד 10. את קומה פה טיווי. להופיע בטלוויזיה. להופיע בטלוויזיה. להופיע בטלוויזיה. את קלאבה אנון. למחוא כפיים למישהו. למחוא כפיים למישהו. למחוא כפיים למישהו. את נו מולד. להגיע למטרה. להגיע למטרה. להגיע למטרה. את ארנגשיר את מודה. לארגן פגישה. לארגן פגישה. לארגן פגישה. את דרבה אין פלואה. להרוג זבוב. להרוג זבוב. להרוג זבוב.
At måle blodtryk. Limdod lachats dam. Limdod lachats dam. Limdod lachats dam. At glemme passwordet. Lishkoach et hasisma. Lishkoach et hasisma. Lishkoach et hasisma. At spille efter reglerne. לשחק לפי הכללים. לשחק לפי הכללים. לשחק לפי הכללים. את קורא פה סיקל. לרכב על אופניים. לרכב על אופניים. לרכב על אופניים. את רואה אין בנק? לשדוד בנק. לשדוד בנק. לשדוד בנק. את אוה אינסצן. להכפיל מאמצים. להכפיל מאמצים. להכפיל מאמצים. At få en chance til. Lekabel hizdamnut shnia. Lekabel hizdamnut shnia. Lekabel hizdamnut shnia. At smække døren. לטרוק את הדלת. לטרוק את הדלת. לטרוק את הדלת. At ignorere en besked. להתעלם מהודעה. להתעלם מהודעה. להתעלם מהודעה. At forvise dårlige ånder. לגרש את הרוחות הרעות. לגרש את הרוחות הרעות. לגרש את הרוחות הרעות. At overleve et jordskælv. לשרוד רעידת אדמה. לשרוד רעידת אדמה. לשרוד רעידת אדמה.
At oprette en fil. Litzor kovets. Litzor kovets. Litzor kovets. At gå væk. Lazov. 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 At sende en besked. Lishloach hodaa. Lishloach hodaa. Lishloach hodaa. At undervise i tysk. Lelamed germanit. Lelamed germanit. Lelamed germanit. At skabe tillid. Lehaalot bitachon. Lehaalot bitachon. Lehaalot bitachon. At tale et sprog. Ledaber safa. Ledaber safa. Ledaber safa. At misunde nogen for noget. לקנא במישהו על משהו. לקנא במישהו על משהו. לקנא במישהו על משהו. את לאה תשוסק. ללמוד גרמנית. ללמוד גרמנית. ללמוד גרמנית. At give et incitament. לספק תמריץ. לספק תמריץ. לספק תמריץ. At velge en løsning. לבחור את אחת האפשרויות. לבחור את אחת האפשרויות. לבחור את אחת האפשרויות. At fange en sommerfugl. לתפוס פרפר. לתפוס פרפר. לתפוס פרפר.
At slutte først. לסיים ראשון. לסיים ראשון. לסיים ראשון. At skrive en e-mail. לכתוב דואר אלקטרוני. לכתוב דואר אלקטרוני. לכתוב דואר אלקטרוני. At ignorere konsekvenserne. להתעלם מההשלכות. להתעלם מההשלכות. להתעלם מההשלכות. At beskrive en person. לתאר מישהו. לתאר מישהו. לתאר מישהו. At planlægge et bryllup. לתכנן חתונה. לתכנן חתונה. לתכנן חתונה. At respektere religioner. לכבד דתות אחרות. לכבד דתות אחרות. לכבד דתות אחרות. את בנקנון. להכות מישהו. להכות מישהו. להכות מישהו. את גנאבוגה בין. לבנות את העיר מחדש. לבנות את העיר מחדש. לבנות את העיר מחדש. At gøre nogen ondt. לא לפגוע באף אחד. לא לפגוע באף אחד. לא לפגוע באף אחד. At rejse udenlands. לטייל בחול. לטייל בחול. לטייל בחול. At træde til side. לזוז הצידה. לזוז הצידה. לזוז הצידה.
At bide nogen. Linshokh mishehu. Linshokh mishehu. Linshokh mishehu. At miste kontrol. Le'abed shlita. Le'abed shlita. Le'abed shlita. At tilstå en forbrydelse. Le'hodot befesha. Le'hodot befesha. Le'hodot befesha. Aldrig at give op. Lo levater af pa'am. Lo levater af pa'am. Lo levater af pa'am. At tilfredsstille en kundes behov. לספק את הצורך של הלקוח. לספק את הצורך של הלקוח. לספק את הצורך של הלקוח. את שמת פרימרקה. לאסוף בולים. לאסוף בולים. לאסוף בולים. את אנגריבי נון. לתקוף מישהו. לתקוף מישהו. לתקוף מישהו. At fejre en fødselsdag. לחגוג יום הולדת. לחגוג יום הולדת. לחגוג יום הולדת. At bære en pistol. להחזיק אקדח. להחזיק אקדח. להחזיק אקדח. At grave et hul i jorden. לחפור בור באדמה. לחפור בור באדמה. לחפור בור באדמה. At skjule sig i skoven. להסתתר ביער. להסתתר ביער. להסתתר ביער. At opføre sig som et barn. להתנהג כמו ילד.
להתנהג כמו ילד. להתנהג כמו ילד. At dekorere dit værelse. לקשט את החדר שלך. לקשט את החדר שלך. לקשט את החדר שלך. At blive sindssyg. להשתגע. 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 At konfiskere illegale våben. לתפוס כלי נשק בלתי חוקיים. לתפוס כלי נשק בלתי חוקיים. לתפוס כלי נשק בלתי חוקיים. At beslutte sig. לקבל החלטה. לקבל החלטה. לקבל החלטה. At kaste en sten. לזרוק אבן. לזרוק אבן. לזרוק אבן. At overbevise nogen om noget. לשכנע מישהו לעשות משהו. לשכנע מישהו לעשות משהו. לשכנע מישהו לעשות משהו. At ansøge om et job. להגיש מועמדות למשרה. להגיש מועמדות למשרה. להגיש מועמדות למשרה. At græde som et barn. לבכות כמו ילד. לבכות כמו ילד. לבכות כמו ילד. At dele et værelse. לחלוק חדר. לחלוק חדר. לחלוק חדר. At fornærme nogen. להעליב מישהו. להעליב מישהו. להעליב מישהו. At lukke døren.
לסגור את הדלת. לסגור את הדלת. לסגור את הדלת. את סליה את פרודוקט. למכור מוצר. למכור מוצר. למכור מוצר. את אודרעיני פרופיט מרגין. לחשב את תחום הרווח. לחשב את תחום הרווח. לחשב את תחום הרווח. את תומי את גלס. לרוקן כוס. לרוקן כוס. לרוקן כוס. את סטירה אין וירקסמהד. לנהל חברה. לנהל חברה. לנהל חברה. את גו פרובלמר אי מודה. להתמודד עם כמה קשיים. להתמודד עם כמה קשיים. להתמודד עם כמה קשיים. את בגרעוה נון. לקבור מישהו. לקבור מישהו. לקבור מישהו. learningphrases.com Abonner venligst på min YouTube-kanal.